הייתה לך תקופה שעשית, אפילו אם אני לא טועה, איפשהו קראתי משהו בספר השיאים של גינס, כמות הופעות מטורפת שעשית. הקוסם, הקוסם זה... מה ספרי? הקוסם מארץ צוץ, שיחקתי מחשמה שעה עם מיכל ינאי, איך שסיימתי בית צבי. אז היה חמש הפקות, חמש הצגות ביום, שכל הצגה שעתיים, שרנו לייב. כן, בתשעה ימים היו אולי 37 הצגות, ונכנסנו לספר הספר של גינס הישראלי. נכון. ובעצם היינו החלוצים, ואני תמיד איכשהו חלוצה של משהו, של דברים. אז היינו החלוצים של מחזות הזמר של חנוכה, למשל. וזה הגיוני לעשות כזאת כמות הופעות? זה לא פוגע? זה לא כאילו... אני עזבתי את זה, אני פרשתי. אני הרגשתי שהנשמה שלי נעתקת מהגוף. כן. כן, זה היה לא אנושי. כי גם אתה שר על, ממש בלייב. ממש שרים בלייב. שרים בלייב. כן. וזה לא... אחר כך הפכו את זה למוקלט, אבל בתקופה שאני עשיתי, אז זה היה ממש לייב, זה היה... קשה. כן, זהו, אני, את יודעת, אני משדר, אני מקליט תוכנית שתיים בשבוע. זה היה קשה, זה היה קשה. ואני יודע שאחרי תוכנית, אני מותש, איך אפשר לעשות עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, להגיע לחמש ביום? כנראה היו לי כוחות כאלה שאני... מתי זה היה? לפני כמה זמן? שוב נסגיר את הגיל? כן, זה היה לפני, אין בעיה, אין שום בעיה. את אמרת לי שאת גאה מאוד בגיל שלך, אז... ברור, ברור, אני 32, 3, זה גיל, דג. 3 זה גימל, ו3 זה גימל, דג. ובגימטריה. זה דג. שלא צריך להיכנס לממד. כמה זה בגימטריה? הבובה? רואה, את זוכרת אותו? הבא בבובה? אני אגיד לך. איזה ענק הוא היה. את יודעת, את יודעת מה משעשה אותי? עכשיו תקשיב, אני יכולה לספר לך לעשות לך פה חיקויים, אני אכנס לזה, אני... נו, יאללה, קדימה. לא ציפיתי לזה, אבל יאללה, לא ידעתי שאת ככה. אתם רוצים לעשות הפסקה קטנה? אני לא ישנתי. הבא בבובה. אני לא ישנתי שלושה עם ההזקות האלה, אני לא ישנתי כבר יומיים. כן, איזה מטורף. אני לא ישנה, זה עוד יותר, אני נהיה כאילו, אתה יודע. מי שלא יודע, לצופנו הצעירים, כמו דניס, שאחר כך ילך ויעשה יוטיוב, תעשה הבא בבובה. אני יודע, יש מסטיק כזה, לא? זה מוני מושונוב, היה עושה... הבא בבובה, אתה לא מכיר. אתה לא מכיר את הבא בבובה. האמת, זה את אחת הדמויות המצחיקות הכי טובות של זהו, זה לא, זה היה באמת... הוא היה עושה גימטריה. וואי, נראה לי אנחנו מהלחץ צוחקי, אני חושב מהלחץ, אני מזמן לא צריכה. איך אפשר לעבור איתך לנושאים רציניים? טוב, עכשיו תזמין אותי בתור ריטה, כי מזמן לא השתלטה עליי דמות, שאני פשוט... יא, גדול. מה? נו, תמשיכי. מעולה. תמשיכי, התרגלת פה, תמשיכי, תגידי. מה קרה לך? למי לא צריך חשבונית בסוף? איזה עוד חיקויים את עושה? לא ידעתי שאת חקיינית כזאת. לא ידעתי, באמת. כי רציתי לשאול אותך על סטנדאפ, אבל לא, תכף, שנייה. נו, מי את עוד עושה? דבר איתו. הוא לא עשה עבודת החלטה. הוא לא מופע. את רוצה שאני אראיין אותה? רק בדק ראה שאני עשיתי משהו בזה בהתחלה את הדבר, אמר, אני יודע להכל, יאללה שדבר. אבל זה כל הפורמט אצלנו בתוכנית, להכיר את המרואיין דרך המרואיין. לא מהוויקיפדיה. לא לעבוד, לא כלום, לא להתאמץ. לא להתאמץ. פה השכנה עולה רגע, עושים דחקות, מוזגים מים, קפה בקוס פלסטיק, ומתקדמים. אומייגאד. מדברים פשוט עם עומר אפרת.